יש אנשים שיכולים ללמוד עכשיו קראטה, קונג פו, ג'ודו, אני יודע מה עוד כמו שיטות לחימה, שהוא נמצא ברחבה, בזירה, תראו אותו נלחם. יפה מאוד, מביאים אותו לפייט, למלחמה, מה שנקרא דוק רב אחד מול אחד, יאללה. אז הוא ילחם בדיוק כמו שהוא למד. הוא למד בקונג פו שיטת הקוף, שיטת הנחש, שיטת העגור, שיטת הגרביים שלי, לא משנה, והוא עומד ועושה את זה. תגידו לי, ברחוב שהוא יפגוש מישהו וילך את המכות, איך הוא ילך מכות? רגע, למדת. אתה יודע כמה שנים ייקח לו שזה יהיה חלק ממנו? בשאולין, במבחון שאולין בסין, שמאז שהוא נולד, הוא רק יצא מהבטן, הוא עושה לו, הוא גדל עם זה, זה חלק מהמהות שלו. הוא ילך ברחוב ויכול, אני מאמין שהוא ילחם, באמת הוא יעשה קונג פו. מישהו אחר שלומד, הוא צריך שנים להטמיע את זה בגופו. זאת אומרת, רבותיי, בעיוני אני יכול להיות מצוין. יכול להיות תותח, אני אגיע למעשה, אני לא יודע איך עושים. אני לא יודע איך להתנהל. באותו זירה עם המורה, אני יש לי את הביטחון שנוצא החוץ, אני מאבד את זה. אני יכול להיות מצוין בבית המדרש. בבית המדרש אני תלמיד חכם. יוצא לחוץ? אתה לא מאמין שזה האיש הזה? מה, זהו? אני לא מאמין. דוד המלך אומרת, הלך לפני אדוני בארצות החיים. בטח כל אחד שקורא את הפסוק הזה, אני בטוח שהוא מבולבל וחושב בארצות החיים, זה בעולם הבא. אתם יודעים מה אומרים חז"ל בארצות החיים? אני מתפלל עליך, אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שאני תהלך לפניך, לא רק בבית מדרש, שאני תהלך לפניך כמו תלמיד חכם. גם בארצות החיים בשוק, שאנשים עושים שם חיים וקניות ובילויים ועניינים, גם שם אני אשאר בן תורה. אני אתנהג כמו בן אדם. גם אם מישהו יצא עליי, אני לא חוזר ומחזיר לו. גם אם מישהו ירביץ או לא יודע מה, אני יודע איך להתנהל. אני אשמור על כבודו של השם יתברך, כי אני מייצג את הקדוש ברוך הוא ולא אעשה חילול השם. אני צריך לתת כאן גינוני מלכות. אני בן של מלך. אז אני צריך לראות משהו אחר לגמרי. יש לך כיפה? יש לך סמל של יהדות? דיר בלק. תזהר. אתה צריך להיות אחד שמפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וחס בשלום, חס בשלום, חז"ל אומרים על הפסוק, מסניעי יאהבו מוות. מי שמסניע את הקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב את המוות שלו יותר מהחיים שלו.